חבריי, גזרנו על עצמנו שתיקה כל עוד לא קברנו את מתינו, כל עוד חיילינו נלחמים ברוצחים המתועבים. לא שמעתם מאיתנו מילה אחת בגנותכם, בגנות הממשלה, ויש על ליבנו רבות, אבל אנחנו עוצרים עצמנו לעת הזו. אני פונה לחבריי בליכוד, חבריי הריאליים, הסכלתנים. אמרה את זה חברת הכנסת גוטליב ביושר שבועות לפני פרוס המלחמה. המהפכה המשפטית מתה. מהפכה של החלק נכבד באסון שהתרחש. מהפכה שריסקה אותנו כחברה. מהפכה שריסקה אותנו כעם, מובילי המהפכה לא עצרו למרות האזהרות. אבל כפי שאמרתי, גזרנו על עצמנו שתיקה. הבנו, זו לא העת. אני פונה אליכם, חבריי בליכוד, אני פונה לשר המשפטים, אני לא רוצה להוסיף את דעתי, מה הוסיפה ההובלה שלו לאסון שקרה לנו. תמנה במיידי את הוועדה לבחירת שופטים, עד לבחירת רמת מינוי שופטים במחוזי. עזוב את העליון לעת הזו אם אתה לא רוצה. תימנה ועדה למינוי שופטים עד לרמת המחוזי. כבר כיום, אדוני מרכז הקואליציה, אני גם פונה אליך, תעביר את הקריאה הזאת. <אח> ששר המשפטים לא יוסיף צער ועוון אחרי המלחמה, כבר היום, יש פקק עצום. בבתי... Mm -hmm. mm -hmm.